להכנת פשטידת רועים, תחילה נקלף תפוחי אדמה ונחתוך אותם לחתיכות ונרתיח אותם בערך כחצי שעה שיהיו מוכנים. בינתיים ניקח את הבשר התחון ונצרוב אותו היטב ונבשל אותו מכל הכיוונים בתוך סיר. נקצוץ את הבצל, השום והגזר. ונבשל אותם כמה דקות יחד עם הבשר, עם מלח ופלפל. נכין פירה מתפוחי אדמה יחד עם קצת שמן זית וקצת מלח. נקרר את הפירה ואת הבשר. אני אוהב לפזר את זה על השיש ולתת לזה להתקרר. ניקח בצק אלים ונחתוך אותו שיתאים לתבנית שאנחנו נרצה להכניס את הפשטידה לתנור. נמלא מעל זה את הבשר התחון, מעל זה הפירה, בצורה אחידה, ולבסוף נקפל את הקצוות של הבצק. ניקח מזלג ונסמן חריצים על פני כל השטח של הפירה שעל הפשטידה. מכניסים לתנור על 180 מעלות, בערך 40 דקות עד שמזהיב. מוציאים מהתנור, פורסים את הפשטידה ומגישים. שיהיה בתיאבון.